מי שאין לו קושיות, מאריך ימים וחי בנעימים. הגמור שלנו שעה בסדף קכ"א אומרת, מה נמלון דמטרצתי דילמה משבשתי. מספר להם רחיים, שפעם הוא נכנס לישיבה, זה היה עוד בחוץ לארץ. הוא ראה שזה היה ממש אחרי המלחמה, אחרי השואה האיומה. הוא ראה שבחורים מדברים ככה בהתרגשות על מאורות המלחמה, בהתרגשות הוא בצער. אז הוא אמר להם תגמור, מה נמלון דמטרצתי דילמה משבשתי. מן, ראשי תיבות אמר להם חיים, כל מלך נאמון. מי שתמיד אומר, כל מלך נאמון, זאת אומרת שהוא מקבל לעצמו את האמונה הפשוטה, מתרצתי, אז הכל מתורץ לו, והכל ברור לו, ואין לו קושיות. אבל מי שאומר דילמה, אם היה עושה ככה היה ניצל, אם היה הולך לפה היה ניצל, לא היה עושה אחרת היה ניצל. משבשתי, אז כל החיים שלו מלאים שיבושים וצער, למה לא עשיתי ככה, למה לא עשיתי ככה. הקוברינרוב היה אומר, כן אדון על כל המעשים, זו תשובה לכל הקושיות, כן אדון על כל המעשים. מסופר על רב שמעון מירוסלב, שזכה להאריך ימים, נפטר אחרי גיל 90. שאלו אותו, במה זכית להאריך ימים? אז הוא אמר, כי אין לי קושיות. אחד שיש לו קושיות, אלא רביון שלו, למה עשו לי ככה, למה קרה לי ככה, למה זה מגיע לי, למה זה לא מגיע לי? אז אומרים לו, לא, יש לך שאלות, בוא למעלה ונסביר לך. אבל מי שמקבל את הכל בפשיטות ובתמימות, אין לך שאלות, אז תישאר שם, טוב לך שם, תישאר שם. וזה אמר לה רבי שמיר אוזלב, בזה זכיתי להרחימו.